אילנית, משה זורמן, פוגשים בפרפר נחמד, חוזרים לילדות ושרים בהתלהבות. כל זה בתוכנית החדשה שלי, נורית הירש ואילנית. תוכנית מקורית, ייחודית, חגיגה אמיתית, מתחילים השבוע. 10 הופעות בין ה-6 ל-20 במאי. עם נורית, אילנית, זמרים צעירים, ברבה אבא פוגש את בח, שופן פוגש את ברח חלילך, מה עוד נוכל לבקש? מחכים לכם עם בוקר של זהב. מפגש באושיות תרבות ישראלית. בבחורה ל4 רפסודות קלאסיות אינסטרומנטליות של בלצן וזורמן, לפי שירי יש. פרפר נחמד שלנו, אסטרית בלצן, נורית הירש, אילנית, בקתדרה למוזיקה, בין השישה ל-20 במאי, צלצלו 6420847, להיות פרפר נחמד, מכל הנחמד. פרפר נחמד, שמתי על כפה.